תודה רבה לכם ובוקר טוב לכולם וכמו כולם אני גם מתרגשת לראות פרצופים מחוץ למסגרות האלה המקבילות ממש התרגשות גדולה עקרון ההשתתפות מופיע כבסיס לחוק היסוד כבוד האדם וחירותו השופטת סביונה הרות לוין מינתה בזמנו ועדת משנה לבחינת מקומו והשתתפותו של הילד בתהליך קבלת החלטות בעניינו. לי הייתה זכות גדולה להוביל את הנושא הזה כממונה על יישום החוק בנושא ועדות סטטוטוריות ואחראית על הטיפול בפרט. המפגש עם סוגיה זו הוליד שינויי חקיקה והנחיות בדבר הזמנת הילדים לדיונים. דבר שעורר תהייה ולא פעם התנגדות כיוון שאין ספק שצריך לתת את הדעת לאיך עושים זאת איזה הכנות נדרשות כרקע להשתתפות, איך ניתן להכשיר את אנשי המקצוע על מנת שתהיה להם המיומנות לעשות זאת כראוי. אחד הנושאים שאנחנו יודעים שהם מרכזיים בתהליך כזה זה להכשיר את הילדים וגם את המשפחות לסנגר על עצמם. סינגור עצמי כמו שזה לוקח גם ביום הנכבד הזה חלק מאוד מאוד חשוב הוא בעצם נושא ש, שיש לו גם היבט חברתי, פוליטי, אבל אין ספק שהוא מאוד קשור להתפתחות האישית והפנימית של כל אחד מאיתנו. כמטפלים אנו מודעים לכך כי אנו פוגשים את האדם בהתמודדות האישית שלו, ביכולת העצמית שלו כילד או כמבוגר לעמוד במצבים שונים עם המגבלות והיכולות שלו אני בחרתי במטאפורה למלא את הדלי של תום רת שהוא מדמה מצב כי לכל אחד מאיתנו יש דלי אה, בלתי נראה ומצקת הדלי מתרוקן ומתמלא כל הזמן אצלנו בהתאם לדברים שאנשים אחרים אומרים לנו או עושים לנו כאשר הדלי שלנו מלא אנו מרגישים נפלא בעלי ערך עצמי מוטיבציה לעשייה וללמידה כאשר הוא ריק אנחנו בבעיה מרגישים נורא ולנו כמטפלים יש לנו את המצקת יש בכוחנו למלא את הדליים וגם לרוקן אותם ודלי ריק הוא דלי שקשה לו מאוד לעמוד בפני האתגר של לסנגר, לעמוד על שלו, להציג את עצמו וכן הלאה אותו דבר אמרה גם וירג'יניה סאטיר, גם של הקדרה שלה, שכדי שבאמת נוכל להוביל אנשים לשינוי ולחזק אותם, אנחנו צריכים למלא את ההערכה העצמית שלהם, לפתח את המיומנות, את המודעות וכן הלאה. הנושא הזה באמת בכנס הוא, הוא בדמנו, הוא הליבה של הכל כי הוא באמת פוגש אותנו בזכות הבסיסית שלנו לכבוד ולהשתתפות מלאה ואני מאוד מקווה שנצליח עם הילדים, זו משימה מאוד גדולה עם המשפחות והילדים באמת להדגיש את היכולות של הילדים לצד המגבלות שהן לא צריכות להיות כרטיס הביקור שלנו אלא הן צריכות באמת להיות החלק ש, שמאפשר לנו לייצג את עצמנו לצד היכולות שלנו כשאנחנו מכירים ויודעים. וסיפור קצר מי לימד אותי את החשיבות של הנושא הזה אז את הזכרת את תמר שלך ואני זוכרת ילד עם תסמונת טורט שהיו לו המון בעיות חברתיות הילדים נרתעו ממנו ואני לא צריכה להרחיב, אתם יודעים כמה שזה מאיים ולא מוכר ולפעמים מרתיע ויום אחד החלטנו, הילד לא ידע מה יש לו בכלל, הוא ידע רק ש שיש לו איזושהי בעיה, הוא לא הבין אותה עד הסוף וסיפרנו לו על הבעיה ואמרתי לאמא שלו, אני חושבת שהוא היום כבר בשל לבוא בפני הילדים ולספר להם על הבעיה הזו לצד היכולת הנפלאה שלו והיא מאוד חששה, כמובן שהכנו, כמו שאמרתי בתחילת דבריי, שכדי לממש את עיקרון ההשתתפות צריך לעשות עבודה רצינית ולחזק את האדם ש שהוא מפלס את הדרך. והילד עמד בפני הכ הכיתה והחברים שלו והסביר את הבעיה הנוירו לא שלו והילדים כל כך כל כך אה, היו קשובים, מחאו לו כפיים וזה באמת היה מרגש, אז uh, אני לא צריכה לשכנע את המשוכנעים, אני מאחלת לכולנו יום נפלא, נושא מאוד חשוב שמלווה את עבודתנו ואנחנו יודעים איזו דילמה יש גם סביב החשיפה, גם של בתוך המשפחה, הורים לא תמיד מוכנים ורוצים ויש להם תפיסות משלהם, וזה גם במקום, ואנחנו מלווים הרבה משפחות כאלה והורים, אז שיהיה לנו יום נפלא, ושנעשה עבודה נהדרת, נמשיך לעשות אותה. תודה ניצן